החפתים האלה מסמלים עבורי תקופה. תקופה שאימא שלי התחתנה עם בעלה לפני שנולדתי. סיפור החיים המשותף שלהם, סיפור החיים שלי שנוצר אחרי כן. יש לי פריטים בארון שמלווים אותי שנים, אבל לאף אחד מהם אין, אני חושב, את כל הסיפור כמעט של החיים שלי, שמגולמים בזוג חפתים, שמלווים אותי מהרגע שאבי החורג נפטר והוא עברו אליי. הפעם היחידה אולי שנעתי זה אחרי שירשתי אותם. וזה היה סוג של ללבוש תפקיד חדש שכאילו נפל לחלקי כתוצאה מהמוות של אבי החורג. אני לא אגרן, אבל יחד עם זאת, אם אני משאיר אצלי משהו, זה פריט שיש לו רגש מאוד חזק עבורי. אפילו החגורה הזאת שמלווה אותי בשנות ה-70, הייתה חגורה של השליפים שלי בתיכון, כאן הייתי רושם כזה את השליפים והייתי אחר כך כזה. אני חושב שהחיים שלי השפיעו על השפה העיצובית, האמנותית שלי, ובהחלט אני יכול לראות את זה בעבר שלי, את התרבות שבה גדלתי בתוך העיצובים שלי. פה אנחנו רואים את החפת עם זהב, ויש בו איזה קונטור של זהב, ובפנים יש בו צבע חום לצורך העניין בנוסף, אז אפשר להקביל את זה למוצרי זהב שיש אצלי, עם הפס זהב שמסביב. לא, יש קשר. אני חושב שלכל דבר יש קשר בחיים שלנו.